אסיף, תודה. פויקה מדורה, צוות את שכבת ראם. פויקה מדורה, מה עושים? מה עושים? כן, פויקה מדורה, רציתם ארוחה, אבל הכנו ארוחה. היי, כן, מה עושים? פויקה מדורה, זה יצא טעים, מכינים. פויקה מדורה, מה עושים? מה עושים? פויקה עם במבה. פויקה מדורה, פויקה מדורה, תביא את הקערה, מכין את הבלילה, פאק נפלה לי שערה, לא נורא, בקטנה, מה? בקטנה טיפש? אין בכלל בלילה, אז לך תכין את האש. אין פה אש בכלל, עושים זו במדורה, ספר מתכונים בערבית וורד הנהגה. מה אנחנו שוכחים? פאק! מה הם מצרכים? שים נתגנים ושנבחים וגם במבה, נוגת לטעים, שופכים וזורקים מה שרוצים וגם תוסיף מים חמים. אין, אין, ארוחה, בלי, בלי, בלי ברכה. היי, לא אכפת לי שום דבר, מזמין לארוחה גם את אביב הגזבר. היי, יואו, לא אכפת לי כלום, מהרבה סבון כלים יחד עם קורקום. פויקה מדורה, נגמרה הארוחה, יאללה בוא לפעולה. תגיד, כמה חניכים נשארו לטיול? חמישה. מה זאת אומרת חמישה? איך שותפים את הסיר? נגמר לנו האוכל, אז שותפים עכשיו את הסיר. מה עושים? מה עושים? איך שותפים את הסיר? איך שותפים את הסיר? איך שותפים את הסיר? מביא את הסבון ואז מקרצף אותו כל היום, ועוד מכינים פויקה, נקווה שאני לא שותף היום. התחלנו את המסלול, אני מרגיש את הארוחה, לך שנייה הצידה, זה יוצא להיות שנייה. אורז בר, במבה, נוגעת, בואו כבר למסלול, רצינו לצאת לפני שעה, חייב פה קקי קשתנו, תיתן כבר במכה. אופס, האוטובוס כבר כאן. שכבת ראם, כאן האיש האהוב עליכם אי פעם, אוהב אתכם ביצים שלי, תנו בראש. ונדב חזן.